מורנו ורבנו הולך לפנינו, אני יודע הכל. מורנו ורבנו הולך לפנינו, אני רואה את הדברים, אני רואה את המעשים, אני רואה גם בעזרת השם את ההתפתחות. אני רואה שכאילו מתחילים ככה להגיד כלום, פתאום בסייעתא דשמיא התפלאו כולם וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממכה, ככה יראו איך שהתנועה הקדושה, תנועת ש"ס, מרוממת את כל בית ישראל. מה, איך זה? אבל מורנו ורבנו עומד שם בשמיים, הוא יעמוד עלינו ועל בניו היקרים, שנמשיך ועל התנועה הזאת, שנמשיך העיקר להגדיל תורה ולהדבירה, שזה יהיה רצונו, ולעזור לאברכים, לעזור לנתקעים, לעזור לחולים, לעזור לבני התורה, לעולם התורה שלו ייפגע. זה היה חוליו של מרן הוא מת בשביל זה, אדם כי ימות באוהל, הוא מת בעולה של תורה. בגלל בני התורה הוא נתן נשמתו לבורא עולם, בגלל בני התורה לא יכל לסבול את הסבל של בני התורה. ואת זה רבותיי, זה לא תנועה, זה לא פוליטיקה, זה לא נציגים, זה לא חס ושלום, זה לא נציגים, פה זה תורה, כל מילה זה תורה, כל זה תורה קדושה, כל התורה זועק, תצילו אותי, תצילו את התורה. ולכן כל אחד ואחד יעשה למעלה מכל מאמציו, ונזכה לראות בעזרת השם ברכה שמורנו ורבנו שמח אותו בעולם העליון ויגיד, עשיתם את ציוויי, המשכתם את מורשתי האמיתית, המשכתם את מעשיי הגדולים, שלא ייפגעו חס ושלום, שום דבר לא יוכלו לגוע בהם, לא יוכלו לגע בנו ולא ישלטו בנו ולא יעשו בנו שום רושם כלל ועיקר, רק גדלות. נמשיך בעזרת השם להרים את התנועה הזאת, תנועת ש"ס, שהיא תרים את דגל התורה ברמה עם כל גדולי ישראל שכולם מביטים בה, שהיא בעצם מובילה את עם ישראל לקראת ישועה גדולה בקרוב, אמן ואמן.